התפרצות הרגשות. בחורה בוכה מהתרגשות. הרבה שנים חיכיתי לרגע. חברותיי התחתנו. היפוטטי מבפנים. הפער ענן כמעט שיגע. צועקת מהתרגשות ומתנצלת. משתוללת ונראית כמטורללת. אני פורקת את כאבי. מה שהיה בלב ובוכה. כן, ננסה לך אהובי. אני רוצה אותך בקרוב להגיע איתך ליום נזקף. רוצה להגיע ליום חשוב. לא יכולה לעצור דימותיי. והנה זה, הצעת הנישואים שיצא בחנוכה.